מה מצב אנשים? כאן איתכם היום פטריק. היום אנחנו משחקים באטל גראונדס. אז כן, יאללה, אינטרו ומתחילים. חברים, התחלנו. עכשיו נקפוץ מהמטוס ונתחיל לחפש דברים. אני רוצה לנחות בערך קרוב איפשהו לפה. הנה מהר נוף. פאק, יש שם בן אדם. או, נשק טוב מצאתי עכשיו. נחתו שם כמה אנשים, אז זה טיפה מסוכן. פה אין... או. בינתיים אחלה דברים אני רוצה פה. ושם גם לידי מסוכן טיפה כי יש שם עוד אנשים. אני כל פעם חושב שאני רואה פה מישהו. צריך גם טיפה הגנה עצמית, כי... יותר נכון, לא הגנה עצמית, קסדה ודברים כאלה. כי ככה להסתובב זה מסוכן. או, קסדה. מעולה. מעולה, מעולה. או, עוד מסכה. עוד יותר מעולה. ציוד לא משהו, אבל בסדר. אפשר כבר להתחיל להתקדם לשטח המתאים. שים את זה. עושה לי תצפת פה אם רץ פה מישהו. טוב, יאללה, נראה לי צריך לחפש אותו כבר. פאק. אי אפשר לרוץ לשם. וואי. עכשיו אני במצב כזה חרא. גם פה נגמר. כן. יש מצב שאני אספיק. ואני מאוד מקווה שאני אספיק. כי אם אני לא אספיק זה לא יהיה טוב. יש מצב גם יהיה פה איזשהו אנשים. גם יעצרו אותי ויעקבו אותי. נעבור פה מהר, נסתכל אם יש פה משהו. את זה ניקח. פאק. למה דווקא עליי? בן אדם. לא הספקתי להרוג אותו, אם הייתי מספיק להרוג אותו זה היה טוב, היה לי אופנוע עכשיו. יאללה, נסע עכשיו. אוקיי. הבנתי. הוא בא אליי, נראה לי. מה הוא מנסה לעשות? מה, הוא טמבל? איזה בן אדם דפוק. רץ. פגעתי. פאק, פאק, פאק. לא טוב, לא טוב, לא טוב. רק שלא יבוא לפה. לא טוב. אין לי גם קסדה. נייס, הרגתי. צריך לעשות היל. פאק. יאללה, הנה מהר, מהר. קסדה. קסדה. תיק. עכשיו הוא ייקח אותי, אפס. אותי כאן אף אחד לא ייקח, אני חייב לנצח את המשחק הזה. שלם, ברור. זה. חייב לעשות היל. איי איי איי. ידעתי שיש שם מישהו. אז טוב חברים, אני מקווה שאהבתם את הסרטון.
אם בא לכם מאוד לראות באטל גראונדס, עוד משחקים, אז תרשמו בתגובות. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות מתי אני מעלה סרטונים חדשים, מתי אני עושה לייב סטרימים וכל מיני דברים מעניינים. אז יאללה, מקווה שאהבתם, תנו בלייק, תנו בסאב, ויאללה ביי.